রবুদাই আমার চাবাজে উমাস্তাব শিক্ষা বিষয় নপুষ্ট উলমাস্তাব শু বেকে হাফিক আমার চাব আছে ও হাফিক ভিষ্ণা শিক্ষা দিওয়ালিস্টিক ও ফোলা কিদে লাফ হতো লেমাস্তাব তো דבר ראשון אנחנו צריכים להאמין בעצמנו ואני כראש המערכת כולה מאוד מאמין בעצמי ובאנשים ששלחו אותי ובחברי המועצה שאכן נוכל לשפר את המצב בצורה כללית ולהביא למצב הזה. אנחנו מחויבים לבנות מערך ארגוני שונה, מערך ארגוני של מועצה מקומית רזה, חזקה, תוססת, מאמינה שכל עובד בה, וכל פועל בה, וכל מנהל מחלקה בה, יהיה זקוף וגאה שהוא עובד מועצה. יהיה זקוף וגאה שנותן שירות לאוכלוסייה, ויוכל באמת לתת את השירותים בצורה נכונה. מועצה מקומית שיהיה לה חזון, שיהיה לה רציונל, שיהיה לה מטרות, שיהיה לה יעדים, שכל אדם נכון יהיה במקום הנכון, בצורה עניינית, על ידי פתיחת מכרזים נכונים בצורה שקופה, בלי שום מערך שבו דבר אחד יהיה לקוי, כי אם עם המון ביקורת, ביקורת עצמית בצורה נכונה, ולא בתוך הכרה עצמית, כי אם מרצון תמיד להשתפר, כי אנחנו לא מאמינים בטוב, אנחנו מאמינים במצוין ואנחנו רוצים להגיע למצוין. בנוסף לכך, רבותיי, אין ספק שהממסד במדינת ישראל, מדינת ישראל שאני אוהב אותה וגדלתי על דרכיה וחושב שהיא מדינה דמוקרטית, תוססת, נפלאה, טובה, אבל היא היום בחרה בממסד במשך העשר שנים האחרונות, 15 שנים, שהוא לתיכוני הרב, הבעיות הביטחוניות והבעיות הכלליות כנראה עם האשימות שיש לו בחסר הידע ואי הרצון לעזור למיעוטים כמונו מונע בעדו או מביא אותו למצב שהוא לא יסתכל עלינו בכלל. ובמצב כזה אני למדתי בצבא, אני למדתי בבית אבי ואני למדתי בכל מקום להיות וגדלתי על פרקי המאבק. אני אומר לכם רבותיי, בנוסף לארגון הפנימי שלנו אנחנו נצא למאבקים מרים, מאבקים דמוקרטיים, מאבקים נכונים למען שוויון זכויות אמיתי, ובלי שוויון זכויות לכל אזרח בדאלית אל-כרמל ובעדה הדרוזית בכלל, אני לא אשתוק ולא אשב בבית עד שנראה שבסופו של דבר הממסד ישווה אותנו ליוקנעם אשר לפני 15-20 שנה נראיתה ענייה ודלה ליד דאלית אל-כרמל. אני היום כראש מועצת דאלית אל-כרמל מקנא במפעלים שיש בה, מקנא בתרבות שיש בה, מקנא בחברה התוססת שיש בה. ועיר יוקנעם שלפני 15 שנים אנחנו היינו מודל בשבילה, היא מודל בשבילנו, אני רוצה להיות כמו יוקנעם וכמו זיכרון יעקב וכמו כל מושבה ואם בישראל אשר הממסד השכיל לפתח ולטפח בתוכה מנהיגות צעירה שלא בנויה על מנהיגות של זעמה אלא בנויה על מנהיגות אמיתית. ובנוסף לכך השכיל להשקיע בה מאות מיליונים של שקלים כדי שתתפתח. אני כן אלך לממשלת ישראל ואיאבק בקרני המזבח בכל החוזק והגודל שלי ונשבע שאני אוכל בסופו של דבר להשיג מה שאני צריך. רבותיי, יש לי חזון ויש לי אמונה. אני מאמין שמחר יהיה יותר טוב. אני מאמין בעזרתכם. אני אומר לכם שהמצב בדאלית אל-כרמל הוא מצב כמעט, או אפשר להגיד, חירום. ואני לא מדבר על הדיוקים רק שזורמים בכבישים. אני מדבר מבחינה חברתית, תרבותית, תפיסה, הרגשה, רצון וכמיהה. ואני כאדם בעל חזון מאמין שנוכל לקחת את עצמנו בידיים. אנחנו לא עם מסכן, אנחנו עם אמיץ שיש לנו מנהיגות ענקית שאנחנו יכולים ללמוד ממנה גם בהר הדרוזים, גם בלבנון וגם בישראל. מנהיגות אשר הוכיחה לעולם שהיא מסוגלת והיא יכולה. ואני כבחור צעיר
اللي ما خبرينش لي رد لك اخدت عجلة وزدني هبوت يشتي خزاني شبور بالتربوط يشتي خزاني شبور بخنوخ شبور مبتع جابي אני חושב שלא פחות מאיתנו גם משרדי הממשלה גם מתמודדו של משרד החינוך חזרו איתנו, פשרו איתנו ויש לי חזון לשפר את המצב הזה להביא אותו למצב יותר טוב יש לי חזון לראות כל ילד קטן וכל אמא וכל איש וכל זקן וכל מבוגר וכל צעיר לראות אותם חיים טובים באיכות חיים, ברמה, באווירה טובה בכבישים נקיים בפארקים שהאישה תוכל לקחת את הילדה או הבן שלה לשם לשחק בבית ספר ברמה שיש פה מזגן במתנקים בשכונות, בבעלי שכונות בתרומה, במתן, בסיוע, בעזרה, בהדדיות בחברה תוססת שאנחנו חיים עליה במשך 1,000 שנה וזו החברה הדרוזית האמיתית היא חברה תוססת, אוהבת אחד את השני אהבה, זו המילה רבותיי אני מבטיח לכם מלבי הקטן אני אשפוך טונות של אהבה ופותח את ידי לכל אדם בדאלית אל-כרמל ללא קשר לשמו ולעדתו ולמשפחתו אם הוא חבר מועצה או אם הוא אדם רגיל, אם הוא מנהל בית ספר או אדם צעיר או גדול אני פותח ידי לבקש את סיועו כדי שאוכל לסייע לו בכל דבר ודבר בדאלית אל-כרמל זה החזון שלי שכל אנשי דאלית אל-כרמל יקלו עבוד הפחד נחת בסיום דבריי, אני מברך את חבריי, חברי המועצה, בשבילי, היום תהיה קואליציה, יכול להיות אופוזיציה, אבל בשבילי, כל חבר מועצה הוא קונסטרוקטיבי, כל חבר מועצה, אני מזמין אותו מצד אחד, לבקר כל פעולות שנעשית בצורה הכי חדה שיכול להיות, אבל להצטרף לקואליציה, מכל דבר לטובת דאלית אל-כרמל בצורה כלל. ולא שום קשר מאיזה מפלגה הגיעה מאיזה רעיון דאלית אל-כרמל היא במרכז העניינים והיא חשובה לכולנו ואמרתי עכשיו מצב חירום אני קורא לכולם להתייצב למען דאלית אל-כרמל בסופו של דבר אני בשמי ובשם חבריי חברי המועצה המקומית כולם החדשה שנכנסת בתמלכון עיד נבי סבאלה מובארק כל עם ואנתם בחיר وان شاء الله تكون سنة خير وبركة على الجميع وشكرا لكم كل مرحبا يا رب المعصر النبحر